נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי וקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. יש מצב שאני צב, כתבה ריקי זקן. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט. ואף על פי שכולם אומרים לי, צב, אתה איתי לי. אני לא ממהר, אני צב, אני אומר. יש מצב שאני צב, עם שריון על הגב. ואף על פי שכולם אומרים לי לשחרר, אני לא מוותר. אני צב, אני אומר. על שריוני השנים של צעדיי הקטנים. יש מצב שאני צב, הולך לאט לאט, בשדות רחבים, בין רקפות וחצבים. יש מצב שאני צב, היודע להמשיך בכל מצב. ללכת, ללכת, להתקדם עד עד, ולאחור לא להשיב מבט. ארבע עונות, לא יותר, לא פחות, כתבה ריקי זקן. יש לי 12 חודשים בשנה, ויש לי מנגינה לכל עונה. יש לי 4 עונות, לא יותר, לא פחות. כל עונה מגיעה בזמנה. קיץ, חורף, סתיו, אביב, לכל עונה יש לי תחביב. בכל עונה אעשה משהו חביב. ארבע עונות, לא יותר,
לא פחות. הפרחים, כתבה ריקי זקן. אחרים ושונים הפרחים, לא שוכחים שהם אחים, אשר צמחו על אדמה אחת. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים, זה לזה, תמיד מקום שומרים. וכל פרח אחר ומיוחד, וריחו שלו בלבד, בטבע אף פרח איננו לבד. כל הפרחים גובעים אל השמש, כל הפרחים מלאים ברגש. רגשות לפרחים, אחרים ושונים. הפרחים הם אחים, הם לא שוכחים. ניצן, כתבה ריקי זקן. ניצן קטן ישב על ענף, סביבו פרפר אף. קרני השמש רוצות לחדור, התעורר ניצן מן האור. פוחדו מן השמש, פוחדו מן האור, אל הענף רוצה ניצן לחזור. מהחום ניצן דואג, אך החום מגיע ומדגדג. האור זוהר, ניצן צוחק ומתעורר, האור מלטף, האור מחמם, ניצן מן ענף מתרומם. פוקח עיניו, ממצמץ בריסיו, מביט בקיץ, מביט בסתיו, מפתח על עליו. מה היה עושה ניצן? אלמלא השמש הנעימה. מה היה עושה ניצן? אלמלא השמש החמימה. ניצן קטן מרגיש מוגן על ענף חביב, מביט בחורף, מביט באביב, מפתח לעצמו גבעולים. כעת הוא פרח לעצמו, ויש לו ניצן משלו. ניצן קטן, הפוחד מן השמש, פוחד מן האור, אל הענף רוצה לחזור.